מצד האחדות, אין שום רע בעולם כלל, נכון? מצד האחדות, אין דבר רע. כוון טוב. אוקיי. רק תשאל טיפה יותר מקום, אוקיי. מה זה הוביית הרע מקרבך? מה זה הוביית הרע מקרבך? הכוונה היא שאתה צריך להוציא מעצמך את המחשבה שאומרת שיש רע. אבל אם אני כבר יודע ש... נכון, זה אומר שהביאת הרע מקרבך. תראה, אם אומרים לך תפנה את ההשפעה, אז אתה אומר פיניתי את ההשפעה. נגיד שיש פה השפעה. אם אתה תפנה את ההשפעה, מה מתכוונים לומר? שתפנה את ההשפעה. אם פינית את ההשפעה, מה עם זה שאמרו לך לפנות ההשפעה? לא צריך, פינית כבר, נכון? וזה יקרה לבחור בטוב. לבחור בטוב, הכוונה תבין שאין דבר כזה טוב ולא. לא, תבחור בטוב, זה יש לך טוב ולא, תבחור בטוב. נכון, הכוונה היא שתבחר באופציה שאומרת שאין טוב ולא. לא, לא. זה לא אומר את זה. אז מה זה אומר? יש רע, ויש טוב, ותבחור בטוב. תראה, אתה יוצר קונפליקט, אתה אומר, תראה, מצד אחד אנחנו מניחים שאין טוב ורע. מצד שני, אתה אומר, כתוב שיש טוב ורע. עכשיו, אם אתה מתעקש לשיר קונפליקט, אז אין לי פתרון. אם אתה אומר, לא, תקשיב, כל פירוש, אם אתה אומר לי, כל פירוש שתיתן לי, אני אגיד לך מי אמר, אולי הם התכוונו להגיד שיש קונפליקט. אין בעיה, אתה תמיד יכול להגיד שהתכוונו שיש קונפליקט. אני לא יכול להוכיח לך שהם לא התכוונו לזה. אולי התכוונו לזה, עוד שאפשר, אבל לא ניכנס. אם אתה מנסה להוכיח לי שיש שאלה, אז כתוב, אתה רוצה את התשובה הכי פשוטה, זה טעות. מי שכתב את ביאת הרע את הרע מקרבך, טעה. מי שאומר לו בחרתה בטוב, טעה. עכשיו אני יכול לתת את התשובה הזאת, אתה אומר, לא, בוא נניח שזה אחד, נניח שהוא ידע שזה אחד, ונניח שהוא אמר את זה מתוך הפרספקטיבה שזה אחד. אז אנחנו צריכים ליצור התאמה. אז אם אנחנו מניחים שיש אחד, ושהתכלית זה להגיע לאחד, אם אנחנו מניחים שתכלית זה להגיע לאחד, אז אנחנו גם אומרים להניח שכל...